אתמול עסקנו בסיפור של חתן וכלה שלא נכנסו לקיבוץ ניר דוד, נחל עזי, רצו רק להצטלם שם, לא אפשרו להם גם להיכנס. השער הצהוב חוסם את מי שהוא צריך לחסום. אז עכשיו מתחדשים המחאות סביב נחל עזי. איתנו רותם לב שפירו, שלום, מראשי המחאה לשחרור נחל עזי. אהלן. טוב, תגיד, מה קורה שם? כבר יש החלטה של בית המשפט, כבר הגעתם להבנות, כבר נרגע השטח. מה קורה? מה שקרה זה בעצם בית המשפט אמר, עזי הוא מקום ציבורי. בא משרד המשפטים, ואמר, עזי הוא מקום ציבורי, וצריך לתת גישה, ואין סמכות למנוע גישה גורפת, אבל אנחנו מפחדים. אנחנו מפחדים, ולכן אנחנו נמנע גישה. ולכן אנחנו נוציא כותרות מפוצצות על כך שעזי נפתח לציבור, ועוד כאלה שהספידו את המאבק ואמרו שהוא נגמר. אבל לא, עזי לא נפתח לציבור. והנה אנחנו רואים, למרות שמשרד המשפטים אומר שעזי נפתח, הנה אנחנו רואים ששוב, אותו שומר, אגב, שחסם אותי לפני 4 שנים, חוסם היום אנשים אחרים, ושום דבר לא השתנה. עכשיו, מה המתווה? שום דבר לא השתנה? המתווה בא, עכשיו נפתח חוף הירוק, ואפשר להיכנס לפי המתווה. אגב, במתווה עצמו כתוב שלמתווה אין סמכות. למתווה אין סמכות, ואנשים לא מבינים את זה. מה זאת אומרת? למתווה, בעצם מה המתווה אומר? אני מונע ממך גישה לשטח למקרקעין ייעוד. אין סמכות כזאת במדינת ישראל. הרי משרד המשפטים לא יכול עכשיו לחוקק חוק. הוא אומר, הוא מייעץ למדינה, אתם רוצים שאני מציע את המתווה הזה. הייתי רוצה, אם תחוקקו חוק, עכשיו יש חוק עזר של מועצה אזורית עמק המעיינות שתקף רק בחוף הירוק, הוא לא תקף לשער עזי. זאת אומרת ש... מדהים. זאת אומרת שאין בעצם מניעה להיכנס מתחת הצינור השחור ולהמשיך את כל הנחל. טוב, אז עכשיו, מה הדרישה שלכם בחידוש המחאות האלה? אנחנו רוצים ש... איך אמר המפכ"ל היום? שהמשטרה א' תפעל על פי חוק. בית, שהחוק מיושם, מה זאת אומרת? רגע, אבל השומר הזה הוא פרטי, הוא לא של המשטרה, נכון? של הקיבוץ. של הקיבוץ. לפי ההחלטה של בית המשפט, הוא פועל לפי ההנחיות של ההחלטה או לא? ההחלטה של בית המשפט אמרה שהמדינה תקבע את הכללים. עכשיו, גם במתווה עצמו וגם בהחלטה של בית המשפט של פסק הדין של משה ארבל, לא מופיע שום דבר על שער צהוב, לא מוזכר המילה הזאת שער צהוב, לא אומר שמותר, לא אומר שאסור. עכשיו, אני מכיר שאם לא אמרו שמשהו אסור, אז הוא מותר. ולכן אני חושב שהשער הצהוב צריך להיפתח. והנחל צריך... רותם, מה אתה אומר לי פה? אנחנו סיכרנו את הסיפור של נחל עזי, מבחינתי זה סמל, זה סמל למאבק בתוך מדינת ישראל, לא המאבק הכי חשוב במדינת ישראל, שנגרר כבר 70 שנה וצריך לשים סוף לדבר הזה. אבל מה אתה אומר לי פה? שכל מה שקרה מול בית המשפט זה הכל פרסה? חד משמעית, ספין אחד גדול. ספין אחד גדול של משרד המשפטים, שאמר בתחילת המתווה על כמה שזה חשוב, אנחנו צודקים, וסיקר 1001 חוות דעת לטובתנו. אגב, הקיבוץ לא הגיש חוות דעת. הקיבוץ לא הגיש חוות דעת למתווה. הוא לא צריך. יש לו אנשים בפנים. ובסוף, משרד המשפטי אומר את כל זה, ואז הוא אומר, אבל אנחנו מפחדים, כרמית יוליס מפחדת. האנשים במשרד המשפטים שכתבו את המתווה מפחדים לקבוע פה החלטה שבעצם אומרת שהנחל צריך להיות פתוח, נחל שצריך להיות פתוח, אפילו מובן מאליו. טוב, אתם ממשיכים את המחאות, מתכנסים ביום שישי שם ומחדשים את המחאות. יצא לך לדבר עם החתן והכלה? החמודים שלא נכנסו? באופן אישי לא, דיברתי עם הצלם. כן. אני יודע מה הם עוברים, אני גם נחסמתי שם כמו רבים לפניי וכנראה אחריי. אני אומר דבר מאוד פשוט, אנחנו לא נוותר עד שזוג שרוצה להצטלם שם יוכל, גם אם הוא לא מתחתן מחר, גם אם אני והרוסתי נלך לשם מחר, נוכל להצטלם. אנחנו לא נוותר עד שזה יקרה. עכשיו, אני לא בא ואומר תהרסו את הקיבוץ. צריך למצוא מתווה מוסכם. ולא אצבע בעין שמשרד המשפטים עשה. רותם לב שפירו מראשי המאבק שחרור נחל עזי, תודה רבה שהגעת. רגע, רק מילה אחרונה, כן, אני אגיד שבזמן הקרוב הולך לצאת קמפיין גיוס לטובת בג"ץ עזי, המחאה עולה לירושלים, ויהיה על זה הודעות בקבוצת הפייסבוק, משחררים את עזי.